האמת שזה התחיל כזה ממש מפה לאוזן. זה התחיל עם אליאנה תידר, שהיא הייתה המתאמנת שלי, ואימנתי אותה בפארק, היינו הולכות, ואז אליאנה אמרה, לדעתי זה היה ירדן, וירדן לשביט, ושביט ללירן, ויובל ושלומי, שיר ודר שהביאו את שלומית, קורל, ממש ממש כולם, אחד הביא את השני, ואז גל גם בא, והיה ממש כיף. וגל זו גל. היא וונדר וומן בכל דבר. שלומית, ההגדרה שלי שתמיד שואלים אותי מאז ומעולם, זה שזה היום הכי טוב של אלוהים. אין דבר יותר טוב מהדבר הזה. הטייטל הזה של מאמנת הכושר של המפורסמים, זה לא מבאס אותי, אלא להפך, הרווחתי את זה ביושר, ואני גאה בזה, וזה הכי כיף לי בעולם. שכזה קהל מקיף אותי, ובנות כאלה שהן החברות הכי טובות שלי. ליקי היא בן אדם שברגע שאתה פוגש אותה, אתה מתאהב בה. אתה נשבע וקסמה, והיא ממגנטת. היא לא חיפשה סלבים ושלחה להם הודעה, תבואו להתאמן אצלי, זה לא עובד ככה. זה היה הכי הפוך שיש, זאת אומרת, כולם פשוט נהרו אליה. כי מי שיבוא לפה לאימון, יראה כמה היא משקיעה בכל אחד ואחד מהמתאמנים שלה. רוב המתאמנים שלה הם לא סלבס. כן, יש המון המון סלבס, אבל זה כי הם חברות מאוד טובות שלה, והכרנו אותה תוך כדי הדבר הזה, וגם כשהתחלנו, אני יכולה להגיד לך שכשאני התחלתי אצלה, לא הייתי הדבר הכי גדול בילדים או משהו כזה. אתה גדל יחד איתה, יש מצב טוב שזה הכל בזכותה. התחלתי לאמן לפני 5 שנים. אני אימנתי בהתחלה בבית ואז בפארק, ובפארק התחלתי לבנות מעין קבוצות פשוט, אימון קבוצתי. הייתי בונה תחנות, והיינו מגיעים כל בוקר ב-5 בבוקר עם תיק עם 30 קילו ציוד, בונה סטודיו בפארק עם מוזיקה והכל, והייתי לבד שם, אני ועוד מאמן אחד, וזה גדל וגדל וגדל. וטפו טפו שהמשיך לגדול רק. אני לא המצאתי שום שיטה. השיטה היחידה שהמצאתי זה אימון קבוצתי מאוד חווייתי. אנחנו פשוט טובים בלספק חוויה. כל המקום מוצב באווירה מאוד ביתית וחמימה, אם שמתם לב, אין מראות בסטודיו. אנחנו בעד שאנשים יבואו וישתחררו. אין לך מה להתעסק באיך שאתה נראה וכמה אתה שוקל ואיך עם הקובייה בחוץ או לא בחוץ, אלא בוא ותתפרק ותהנה. ההתמחות שלי היא נשים בהיריון. ההיריון שלי עבר לי פצצה. לקחתי את דון איתי, שאני ודון אני גבל שאנחנו באותו שבוע היינו. אמרתי לה, יאללה, בואי נעשה, גם לך יש לך השפעה מטורפת, בואי נעשה את זה ביחד. עד יום לפני הלידה העברתי אימון. יום לפני, זה היה יום חמישי, ילדתי ביום שישי, יום חמישי עוד הייתי בסטודיו ואפילו צילמתי עוד סרטון. התגובות היו משוגעות. ואז הבנתי שיש פה בורות אחת גדולה, של לא לעשות ספורט בהיריון או כל דבר אחר, אז לא. היום כל הרופאים ימליצו לעשות. להתאמן בהיריון זה מושלם. אני לא הייתי יודעת מה לעשות בלי זה, כי זה ממש משאיר אותך בשגרה של האורח חיים. תראה להם איך אתה מתאמן, יהיה. סוד ההצלחה זה רק לב, באמת. אני תמיד בסטודיו. אני לא מחפשת לפתוח עוד מיליון סניפים ולהיות איזושהי דיבה שזה לא, אני תמיד אהיה פה. ואני מעדיפה לבוא רק לסטודיו שלי ולא להיות באלף ואחת דברים אחרים. בסוף אני לא מפורסמת, אני מאמנת כושר.